שלום לכם ותודה שאתם איתנו. קונטנטו נאו טיווי, אולפן שמארח אנשי יצירה. אנשים שכתבו ספרים, הוציאו מגזינים, הוציאו דיסקים, יש להם תובנה אחת או שתיים על החיים ועל סיפורים של מאחורי הקלעים של היציאה לאור, וגם איך זה קורה באמת בשטח. אנחנו שמחים לארח כאן, וחדי העין והאוזן והמנויים בתוך הערוץ שלנו כבר יכירו אותו. אילן זמיר, דוקטור אילן זמיר, שלום לך אילן זמיר, מה שלומך? שלום ברוך השם, לך ולציבור. ושלום לך, אפרים דניאל, מה שלומך? שלום, בסדר, ברוך השם. אנחנו תכף נדבר, אבל רק אני רוצה לוודא שאני מבין נכון, אתה אדם שבזכות העזרה שקיבלת, עזרה נקרא לזה של פסיכיאטריה אלטרנטיבית, של דוקטור אילן זמיר, יצאת מאיזשהו שבי לאור, נכון? כן, כן. וזה משהו שאתה עברת בעצמך. כן. אז אנחנו תכף נשמע, רק בשביל החיוך היה שווה להתפגש בו בתוך האולפן, ותכף נשמע איך הדבר הזה קורה, שהוא כמעט הייתי אומר סוג של נס. זה לא דבר שהוא מובן מאליו. כן. אילן זמיר, תגיד לי רגע אחד. החיבור בין רפואה להומאופתיה, שאתה מגשים אותו בתוכך, בספרים, בדיסקים, בכתבים, הוא כבר לא מובן מאליו. מה זה קשור לפסיכיאטריה? קודש הקודשים של הרפואה הקונבנציונלית, שמציצה באופן בלעדי אל תוך הנפש, מאבחנת ומטפלת בבתי חולים פסיכיאטריים ועם תרופות פסיכיאטריות. מה אתה עושה שם? זה גם שאלה שלי הייתה לפני שנתיים. אוקיי. וירד קודש שאני הסתכלתי על הפסיכיאטריה, ולא נתתי לעצמי זכות לגעת בתחום. כי שמה יותר מדי צער, יותר מדי יגון, יותר מדי התמכרות טוטלית לשלטון הרפואי. עד שבא אליי אמא עם ילד, לגמרי לגמרי הבחור היה אוט, בחור ישיבה בגיל של אפרים, ואמר, הרב אמר לנו, בן שלי לפני חודש עבר משבר, הוא איבד עשתונות, תקף מישהו, הוא התחיל להתבלבל, דמיונות, שלחו אותו לרופא, נתן לו 3 סוגי תרופות, זה לא אפרים, זה עוד מישהו. Okay. וילד לגמרי, איך אומרים את זה בעם, התחרפן. לגמרי ירד מהפסים. משבר נפשי. ורב אמר לבוא אליי. אמרתי, שמעתי שאני רופא שמצליח לעזור. אבל פסיכיאטריה לא נוגע. היא אמרה, דוקטור, אתה תטפל בו. בדרך כלל אני פותח ספרים, יש לי גמרות רפואיות. ואני מכוון, אני יכול לשבת חצי שעה על הסימפטום מסוים. פתאום אני הרגשתי סוג של שחרור כזה. לא בא לי לקחת ספר, לא בא לי שום דבר. מעין הערה כזאת, בורא עולם נתן לי אפשרות להרכיב לו את הפורמולה. אמרתי, אם נגזר דין הזה שאני אעזור לבחור, בעזרת השם, אני כותב. כתבתי כמה מרכיבים, 6 מרכיבים, נתתי להם, אני עכשיו מרגיש צמרמורת. אחרי 3 שבועות בא בן אדם, דיבר איתי, נורמלי, צמח, מחייך, יצא מהשבי. אמרו, דוקטור קרנס, אחרי עוד חודשיים, לגמרי עבר לו הכל, קיבלתי מכתב יפה, ילד התחתן. בציבור חרדי, אדם חולי נפש, לוקח כדורים, אין דבר כזה שהוא יכול להתחתן. אין דבר כזה, כולם יודעים, החותמת, לוקח כדורים בשפת הרחוב, היא טוטלית, אין לצאת ממנה. הוא לא היה מאושפז אמנם, אבל הוא לא היה צריך כבר אשפוז. היום הוא בריא, ברוך השם, וזה לא מקרה אחד מאז. ואז אני אומר, למה לא? למה לא? אם רפואה כל כך מצילת נפשות, גם בריאות, אבל בריאות הנפש זה דבר כביכול, כן? בלתי נפרד מבריאות הגוף והפוך. אז בורא עולם זיקה אותי גם בזה. ואז אני לא מפחד היום. אני מטפל בהם, יש לי נחת אדירה. ואפרים, אחד מהגורמי נחת שלי, אינסופיים. כי כשפגשת את אפרים, מה פגשת בהתחלה? בחור חמוד, ישבה אימא איתו, וסיפרה לי אותו סיפור עצוב, שהוא מאושפז, היה שנה מאושפז, והוא היה בהוסטל, ולקח תרופות, מלא 3 תרופות פסיכיאטריות, שם לא עוצרים בצהוב, לא מספיק עוד כדור, לא מספיק זריקה, הוא גם קיבל פעם בחודש פקל זריקות, שנותנים לחולי נפש, מאז כבר תקופה ארוכה, השם הלידול, ובחור גם חייך, אבל לגמרי אאוט, אני לא ראיתי מגע עיניים שלו, לא ראיתי שאפשר לדבר איתו. הוא ישב
סוג של בחור תלוש. אתה זוכר אפרים? תסתכל. אתה זוכר אפרים ככה בקווים כללים את החוויה שדוקטור אילן זמיר מתאר? כן. מה הזיכרון? את האמת שאני לא ממש זוכר, אבל... אבל את המקום שאתה פחות מחובר, אתה זוכר לעצמך? כן, לא היה אכפת לי מכלום, לא אכפת לי איפה לישון, לא אכפת לי מה לאכול, כאילו כלום, לא תיאבון, לא זה. יהיה מסומם. פשוט ככה. ואז אתה משוחח, מתחקר, איך בדיוק מחבר פורמולה? עניין הוא כזה. פעם הכמות של המחלות הייתה בערך 8-10 מחלות פסיכיאטריות. במרוצת השנים, התעשיית תרופות מייצרת ועוד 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 תרופות. הן צריכות שוק. הם התחילו לפצל את המחלות, את הסימפטומטיקה, לעוד ולעוד ולעוד דיאגנוזות. היום ספר כזה כולל לפחות 600 הבחנות, וגודל שלו הוא כמו אנציקלופדיה עולמית. אבל עצם ההבחון הוא נשאר אותו הבחון. זה ידע. זה תחקור, זה אינטואיציה, וזה שיתוף פעולה בין הנפשות של רופא והחולה. זאת אומרת, אני, כשאנחנו נסענו עם אפרים, מירושלים לפה, אמרתי לו, למעשה, המחלות, מבחינת נפש, מצב, מחולק למצב בריא ומצב חולי. אדם בריא כמונו. החולה, יש לו סימפטומטיקה מוגדרת. ואז שאני חקרתי, הבנתי שהוא שם. ואז מה בסוף נותנים? זה טיפות? זה... אני חקרתי, ושוב פעם, נתתי לו... את ה, את ה, שני סוגי טיפות. כן. לא טיפות, כדוריות. כדוריות. הוא לוקח אחד פעם בשלושה ימים, ואחד פעמיים ביום חמש. אפרים. קרה נס, הנה הוא, הנה הוא חזר מכפור. אתה מרגיש את ההבדל? בטח. איפה אתה מרגיש אותו במיוחד? כבר שוחרר מהכלא גם, מהחוסטל. אני אומר ואומר, יש מקומות שיכול להיות באמת ההוסטל עוזר לאנשים, אבל בחוויה שלך אתה מרגיש היום... מתחזק אותה. אתה מרגיש היום משהו שהוא... אתה יודע, לפעמים החיוך הוא כבר שווה סוג של תשובה בלי מילים. ואתה מרגיש את השינוי? בטח. אמא שלי גם אומרת לי, לא אמנתי שתצא מזה וזה. עכשיו הוא לומד בישיבה. נכון? חזר לישיבה. כן. לומד. אמנם ברמות בינתיים לא של תלמידי חכמים מיוחדים, אלא בישיבה רגילה. אבל הוא חזר לחיים. חזרת למגרש. לבחור חרדי, ישיבה, זה הבית שלו, זה החיים שלו. תשמע, מה שלך? אוכל נורמלי, מדבר איתך, אנחנו נפגשים, משוחחים, אני רואה, הוא כל הזמן בעלייה. לפעמים הוא אומר, היה לי חלום לא נעים. בסדר, אני אמרתי שחלומות זה ניקוז של התסכולים הפנימיים. כל עוד בורא עולם נותן לנו לחלום, לא בחיים, בלילה, הוא משחרר אותנו מהסיבוכים בחיים. אז הלוואי, כל הזמן בחלומות, שרק הצרות יעברו בחלומות. סוג של שסתום של סיר לחץ. שסתום, בדיוק. תגיד לי, מה אתה מאחל לעצמך? ככה לעוד שנה, שנתיים, שלוש? מאחל רק טוב, כאילו... שאני אפגש עם דודים שלי, עם חברים שלי, רק בשמחות, ושכולם יהיו בריאים. ושדוקטור אילן זמיר יהיה לו רק טוב, שכמה שפחות מטופלים ו... איזה מקסים זה. איזה יופי. אז המון המון תודה לך. אילן זמיר, משהו שאתה היית מאחל לעצמך כשאתה מסתכל על 15 שנים קדימה. יושבים ונפגשים, האיחול שאתה מאחל לעצמך, השדר מהיום. אני מאחל קודם כל למשפחתי בריאות, הצלחה בכל, יש לי... בן אחד רב וטוען רבני, עכשיו הוא מסיים את המשפטים, חכם מאוד, פיקח מאוד, אני מייחל לו הצלחה. בת שלי למדה אצלי את ההומיאופתיה, עובדת בכמה מקומות, גם ילדה טובה, וכל המשפחה שיהיו בריאים. לי אני מייחל אישית, עוד לראות אנשים נחמדים, עוד להפוך אנשים כועסים ומתוסכלים לנחמדים, חיוכים, אני מוכן לקלוט בלי סוף, להוריד ממני את הנטל של ה... רדיפות של מערכת הבריאות, שיניחו לי, שיתחברו אליי, שיתנו לי אפשרות לעזור לציבור ולא ירדיפו אותי. קשה להם עם החיבור הזה של רפואה משלימה ודוקטור, נכון? זה חיבור כזה ש... צעדים אותי כל הזמן, אבל לא עזור להם. זה סוג של איסורים שמחפרים. אז אני, למרות הכל מצליח, למרות הכל ציבור אחריי, ואני חולם, באמת, שפעם אני, היום,
יש אחד מבתי חולים מרכזיים בארץ, שמתחיל, אם ירצה השם, איתי מחקר בתחום טיפול במחלות נפש. מחלקה פסיכיאטרית, היום אני לא יכול לגלות איזה בית חולים. אבל בית חולים ידוע, גדול. אבל בצורה סופר מקצועית, אוניברסיטאית, אנחנו דנים עכשיו באישורים הנדרשים. אני כבר ערוך לבצע מחקר, כולל דאבל בלנד טסט המסורתי, כי פיתחתי פורמולה שהיא עובדת בצורה מאוד מאוד אולטימטיבית, ואני מוכן להתקדם למען הציבור. איזה יופי. דוקטור אילן זמיר, הרבה מאוד תודה לך על המפגש הזה כאן לך. בתוך האולפן. המון תודה לך, תודה אפרים דניאל יקר. תודה רבה שתמשיך ככה לשלוח חיוכים בתוך התהליך הזה, בדיוק במקום שבו היית, זה נשמע אחלה, ולא לשכוח לקחת את הטיפות והכדורים, זה תודה, בבוקר ובערב. לא לכל החיים. לא לכל החיים, בזמן שצריך. שאלות שיש לכם, על התחום המרתק של פסיכיאטריה, משלימה עם כלים אלטרנטיביים לטיפול, עם רופא ועם ידע. מוזמנים לשלוח במייל, בטלפון, באתר, באינטרנט, בפייסבוק, בטוויטר, ובכל כלי דיגיטלי, אלקטרוני או פיזי שיש לכם, כדי לבוא ולקבל את המענה שלכם. חוץ מזה, אם יש לכם סיפור שאתם רוצים שיצא לאור, מוזמנים בשמחה ליצור איתנו קשר, www.contentonow.com. מוזמנים, אנחנו מאוד מאוד נשמח לעמוד איתכם בתקשורת. תודה רבה שהייתם איתנו כאן, באולפן הזה. שלום לכם.